מי זה? אורן. כן. שומע אותי? כן? כן, שומע. שומע אותי? שומע? תשמע, הכנתי לך קפה. אתה רוצה קפה? אתה רוצה קפה? כן. חכה רגע. אני קורא לך מה זה. וואי, מה זה בשבילי? קח את הקפה כבר. זה כבד. רגע, מה, עכבר מכין לי קפה? כן. תשמע, מה? אתה צוחק עליי. אל תספר את זה לאף אחד. ברור? אבל מה, באמת, זה קפה, אני יכול לשתות אותו? כן. קח את זה כבר. טוב, אל תצעק.